חבר'ה, אני מצטער שזה הפסיק, פשוט מישהו צלצל אליי. אני עכשיו מסודר במסודר של טלפון, אין מה לעשות. טוב, סגרתי את זה, אתם רואים? נסגור גם את זה בלי קשר, נסגור את זה, זה בעל החוט, אתם יודעים? עכשיו מתחילים את כל החוטים. רואים את זה? אלה הארוכים, אלה הקצרים. עכשיו מה שעושים, אתם רואים נשאר לי פה חוט, כשאני יבוא דג, הוא ימשוך לי את זה. עכשיו מה שאני עושה זה לוקח קצת חוט, ופה, חכו, פה שמים משקולת פרקמן, מלבישים אותה כאן, תופסים את זה ומוחצים. זה לא אמור להיות שיח חוזק, אתם יודעים, זה אמור להיות חזק כל כך. אבל ככה זה אמור להיות. אתם רואים? כל מחזיקה פה. אנחנו לוקחים עוד משקולת. צריך לפתוח אותה כמו שצריך. אני לוקח אותה כמו שעשיתי שם, נכניס פה ולוחץ, מהדק. צודק. בבקשה. זה הקפיץ המוכן. נניח לכם אותו. זה הקפיץ המוכן. אתם רואים? קפיץ איכותי. עושים פה ארוכות, חשוב שהן יהיו ארוכות, כי מרחק מהקפיץ צריך להיות לא קרוב מדי, כי זה מחשיד את הקרפיון. טוב, יאללה. מקווה שנהנתם.